היי אדוני, אפשר לשאול אם אתה מרוצה מהוזלה של חבילות ערוצי הטלוויזיה? איזה מרוצה? נראה לך שאני לא קולט שמנסים להרבב אותנו? מה, למה? מאז שנכנסו שחקנים חדשים לתחום, המחירים יורדים. בטח, הורידו מחיר של הערוצים בשביל להכניס לנו במסעדים. תוך שנייה, אתה תראה קרבוליות שעולות 400 ו-500 ו-2600 שקל. למה? כי לקרבוליות יש להם איגוד חזק. אותו כנל גם לגבי הזה של הרגליים. אבל אני לא אתן להם את התענוג. סגר, תבוא בעוד 3 שנים, אני עדיין ככה. אני אמות ככה עם הרגליים ולא אקנה. לא להם ולא לחבר של הגרעינים. אני מאז הרפורמה מפצח רק כנבים אני. משרד האוצר הוביל מהלך להגברת התחרות בטלוויזיה הרב ערוצית, כדי שכולנו נהנה מיותר ערוצים בפחות כסף. עוד צעד להובלת משרד האוצר להפחתת יוקר המחיה.